אוקיי, שאלה מספר 7. קודם מסתכל על נתונים. במשך השנה כותב משה המשורר שיר בשבוע בקיץ. שיר בשבוע בקיץ, ואני יודע שיש 4 שבועות בחודש, ככה על פי הנתונים. זה אומר 4 בחודש. אז חודש קיץ, 4 שירים שהוא כתב. הלאה, חודש חורף, רק שיר אחד הוא מצליח לכתוב. אז בחודש חורפי, מה שם חודש בחורף, שיר אחד. אוקיי, בשלוש שנים הוא כתב 102 שירים. אני יודע שהשם מתחלק את שתי עונות שמשכן שווה. בוא נראה מה קורה שהוא לא מצונן בשלוש שנים. אוקיי, בשלוש שנים שמשה לא מצונן. אז כל שנה, אוקיי, לא מצונן, חצי שנה הוא יכתוב 4 שירים בחודש, אז 4 כפול 6, וחצי שנה 1 לחודש, 1 כפול 6, 24 ו-6, 24 ועוד 6, יצאנו בעצם 30 בשנה. 30 שירים בשנה. עכשיו, איכשהו הגיע ל-102, תכף נבדוק מה העניין שם, ואני יודע שבשלוש שנים, זה אומר, 90 שירים בשלוש שנים. רגע, איך הגענו ל-90 שירים בשלוש שנים? פה כתוב 102. חסרים לנו שירים. לפי הנתונים, חסרים לנו 12 שירים. אז איך הוא עשה את זה בעצם? מה קרה שם? כנראה הוא היה מצונן. כי כשהוא מצונן, כך נתון לי, מוכפל הספקו. אז כנראה הוא היה מצונן. פה כתוב, משה תמיד מצונן בחורף. זה קצת בעייתי, כי אם הוא תמיד מצונן בחורף, היו פה מספרים שהם הרבה יותר מ-100. אוקיי? חורף שהוא מצונן, בעצם זה לא יהיה 6 בשנה, זה יהיה 12 בשנה. וזה אומר 12 כפול 3, 36 שירים. 36 שירים אקסטרה רק על הצינון. אז זה יותר מדי, כי 90 ועוד 36 זה כבר חורג מה-102. אז זה לא טוב שהוא תמיד מצונן בחורף, אנחנו בעצם עושים פה אלימינציה. ותמיד מצונן זה גם לא בסדר, כי אז זה אומר שכל ה-90 כפול 3. 90 כפול 3 זה 270 שירים. 270 שירים זה גם זה יותר מדי. אמרו לנו 102 שירים. אז איך הוא עושה? איך הוא הגיע ל-102 שירים? פה כתוב משה המצונן במשך קיץ אחד וחורף אחד. קיץ אחד של צינון נותן לי 48 שירים במקום 24. זה אומר לי שיש 24 אקסטרה. על פי תשובה 2, רק הקיץ כבר חורג לי מכמות השירים הרצויה. רק בקיץ הוא כבר הגיע ל-114, וזה עדיין לא חישלנו את החורף שהוא מצונן. גם תשובה 2 נפסלת. עשינו אלימינציה, תשובה 3 היא התשובה הנכונה. בואו נראה איך זה נראה בחישוב. 90 שירים זה הבסיס ללא צינון, ושני חורפים שהוא מצונן, זה בעצם חורף מצונן, זה 6 כפול 2, זה בעצם 12. שני חורפים שהוא מצונן, 12 כפול 2, זה 24. אז בעצם בשני החורפים הללו, במקום 6 שירים כל שנה, שזה 12, 24. אז בואו נחשוב את זה בשבילנו, 24 במקום 12. 24 במקום 12 זה אומר שהוא שר, הוא כתב, 12 שירים יותר ממה שהוא כותב ללא הצינון. אז 12 שירים יותר, 90 שירים במקור, נעשה את החישוב. 90 ועוד 12, 102, 102 שירים. עכשיו זה הגיוני. תשובה 3 היא התשובה הנכונה לאחר החישוב. שוב, כל החישוב הזה הוא אפילו מיותר, הוא רק לצורך המחשה. בפועל, מה שעשינו זה היה לעשות אלימינציה, פסלנו תשובות 1, 2 ו-4, נשארנו אך ורק עם תשובה 3.